כאן גיל בוכווייץ, רואה חשבון. אנחנו נמצאים ממש לפני סיום שנת המס 2012. בסרטון זה נלמד מהן הפעולות שיש לבצע לקראת סיום שנת הכספים. שלום, שמי גיל בוכווייץ, רואה חשבון. חזרנו. מהן הפעולות שעלינו בעלי עסקים לבצע כעת עם סיום שנת הכספים? ובכן, נסתכל בתקציר שלפנינו. אם כך, לאלו בינינו שעורכים ספירת מלאי. ספירת המלאי יש לערוך ביום 31 לדצמבר לסוף כל שנה, השנה חל ביום שני. ניתן לערוך את מפקד המצאי, מה שאנחנו קוראים ספירת מלאי, גם תוך 10 ימים מתום שנת המס, או 10 ימים לאחריה, אולם לצורך כך יש לערוך התאמות שישקפו את שווי המלאי לתאריך 31 בדצמבר 2012. ניתן גם לערוך את מפקד המלאי גם חודש ימים לפני תום שנת המס או חודש ימים לאחריה. כאן אנחנו נדרשים בנוסף לרשימת ההתאמה גם למסור הודעה לפקיד השומה לגבי מועד ספירת המלאי. אפשרות נוספת היא לעסקים גדולים שסופרים את המלאי במהלך השנה. כאן אומרות ההנחיות כי ניתן לספור את המלאי לאו דווקא בתאריך 31 בדצמבר. אפשר לספור בתנאי שכל פריט ייספר לפחות פעם אחת בשנה. האפשרות הזאת לא מתאימה לכל עסק, אלא רק למי שמנהל מלאי תמידי. גם כאן יש למסור הודעה בכתב לפקיד השומה. קיימות הוראות ניהול ספרים הקובעות אילו ספרים יש לנהל לכל עסק ועסק. לגבי נישומים מסוימים קובעות ההוראות חובת רישום יתרות של לקוחות וספקים לסוף שנת המס. את הרישום יש לבצע סמוך לתאריך 31 בדצמבר 2012. הוראה נוספת היא לרשום את הקילומטראז' של כל הרכבים בעסק. חובת הרישום עדיין קיימת, למרות שכיום אנחנו לא בודקים את ההוצאות לפי קילומטראז' הרכב. חובת הרישום מהווה תנאי להכרה בהוצאות הרכב. כמה הנחיות לגבי התפר הזה שבין 2012 ל-2013. חשוב לזכור למלא טופס 101 לכל העובדים בתאריך 1/1/2013. חשוב גם לבדוק את מעמד העסק. זאת אומרת, אילו הוראות ניהול ספרים חלות על העסק. האם חלו שינויים בהוראות לעומת שנה קודמת, עקב גידול במחזור העסק או גידול במספר המועסקים. ייתכן ואנחנו צריכים לנהל ספרים בצורה שונה מאשר ניהלנו אותם בשנה הקודמת. כנ"ל הדברים אמורים לגבי שינוי עיסוק, דהיינו עוסק פטור שעובר למעמד של עוסק מורשה, או עוסק מורשה שעובר למעמד של חברה. מה לגבי חובות עבודים? חובות עבודים מותרים בניכוי לצורכי מס הכנסה, וגם לעתים אפשר לבקש בגינם החזר מע"מ. לצורך כך יש להוכיח שהחוב באמת אבוד, ונעשו הפעולות המתאימות לגבייתו. לכן כדאי לבצע ניסיונות גבייה לתום שנת המס, ולשמור תיעוד מתאים של מאמצים אלו. בהתאם להנחיות, תשלומים סוציאליים מוכרים רק על בסיס מזומן, דהיינו מועד תשלומם בפועל. לכן כדאי לנצל את הטבות המס המוקנות בחוק ולבצע הפקדות כעת לפני סיום שנת 2012, הפקדות לפנסיה, לפיצויים, לקרן השתלמות, וגם כמובן לעדכן את תשלומי הביטוח הלאומי כעצמאים במידת הצורך. מה לגבי יתרות חובה? יתרות חובה של בעלי שליטה זו בעיה שניתנת לפתרון באמצעות סגירת היתרה לקראת סיום שנת המס. יש
לסגור את יתרות החובה וגם לבדוק את מצב ההסכמים בין החברה לבין בעל השליטה, או הסכמים בין החברה לחברות אחרות. אלו תמצית הנושאים החשובים לתום שנת המס. הנכם מוזמנים לפנות אליי בשאלות והבהרות נוספות. משרד לעיריית חשבון, טלפון 050-7865-018 ובאתר www.gilby.co.il